אם הם חשים את עצמם עכשיו. וכמובן שאתם לא יכולים לחוש שום דבר חוץ מאת עצמכם. תבדקו אם מופיעה מחשבה ברגע הזה. ואם המחשבה מופיעה תתבוננו עליה. כשהיא משלימה את עצמה ונעלמת, תראו מה נשאר. ואם אתם יכולים לחוש שקט שנמצא עכשיו, בלי לנסות שום דבר. השקט זה הדבר הכי קרוב, הכי מיידי. הוא לא נפרד מעצמכם כי זה אתם. זה לא בתנועה, זה לא משתנה, זה תמיד נמצא. אי אפשר להבין את זה, אפשר להיות זה, כי אתם כבר זה. זה שלא משתנה. Explore your experience. תבחנו את החוויה בתוככם עכשיו. מה באמת קורה? לא מה אתם חושבים ומתרגמים שקורה. מה החוויה? האם אתם חשים שקט מעבר למחשבה? זהו שמחשבה מופיעה ונעלמת. בחוויה אף אחד פה לא מופיע ונעלם. מה שמופיע ונעלם מופיע ונעלם בתוך עצמכם. עצמכם תמיד נמצא. קבוע. מודע. מודעות עצמה. הוויה טהורה. אז בבקשה, אם מישהו יש תהיות, אם יש ספקות, שאלות, מוזמנים לשאול. שפשוט, אם אפשר להבהיר את זה, את הספק. יש לי שאלה. אני שאלה גדול. רגע, אז אולי... השאלה שלי מתייחסת במדיטציה אני חווה את החלל הזה, את השקט, את השלווה. יש לי כמה שאלות, אני רוצה לסדר אותם, אני רואה שלך. דבר ראשון, יש לי חוויה מאוד מוזרה, שאני מספיק שקט, ש...
של חוסר זמן. כאילו, לוקח לי קצת חוויה להגיע לזה, אבל כשאני נמצא שם, אז כאילו, אני לא כך יכול לתאר את זה. אז לפני שנזוז לה מזה, בוא תבדוק מה אתה חש עכשיו. אל תזוז. ותפנה את המבט פנימה למרות שהעיניים כוחות. תתבונן פנימה. יש יכולת ראייה פנימית אצל כל אדם. מה אתה חש? אתה יכול לדבר בלי לזוז. אל תזיז את העיניים, כי אז אתה מחפש. תשתף מה אתה חש בלי למצוא רעיונות. פשוט לתאר את זה באופן ספונטני. חום. אוקיי. ומה עוד? זרימה פנימית. אוקיי. ומי רואה את הזרימה? אז במה הופיעה בתוך איזשהו חלב? אוקיי. כמו תביט לתוך החלב. ולעזור, תסתכל על כל החדר בו זמנית. בלי להזיז את העיניים. תחוש את החדר סביב הראש, בלי להזיז את העיניים. סביב הראש. מאחורי הראש. יכול להרגיש מה יש מאחורי הראש, רק לחוש את התחושה. כן. אוקיי, תסתכל לתוך זה. מה אתה רואה? תוך חלל. חלל. הנה, נכון. הבזק שלי. משהו שמזהה את עצמו. זה אתה. והתראה של מי שאתה באמת. ככל שתתעניין בזה יותר, זה מתגלה. זה אינסופי. תכנסת בדיוק לעניין הזה, אני לא יודע אם זאת מחשבה שהייתה ועשיתי כמו מדיטציה, כשאני נמצא בחלב הזה, אז שאלתי את עצמי, עלתה שאלה, החלב הזה שנגיד אני הבחנתי, שמחשבות יכולות לבוא וללכת, ותחושות והרגשות באות וללכת, ויש את החלל הזה שהוא לא משתנה, שהוא לא זן, ושבחוויה שלי חסר זמן. והשאלה ששאלתי, ואני לא יודע אם זה התחכמות של המחשבות, זה מי רואה את החלל הזה. אוקיי. ששמה כאילו המחשב, אתה יודע, נעצר, כאילו משהו שמה, צריך ריסט, משהו שמה לא הסתדר. עד אז כאילו הצלחתי להגיע למקום של להגיע, לא להגיע כי אני כבר שם, אבל של להבחין שאני לא המחשבה, שיש משהו שאני בחלל הזה שכאילו עולה וחוזר, כמו עננים, שיש את החלל ויש את התנועה בתוך החלל עצמו. אבל מי רואה את החלל הזה? נפרק את זה. דבר ראשון, מנקודת המבט של המחשבה, אני לא יכול להבין שאני לא המחשבה. ההבנה הזאת היא חלקית והיא רק אינטלקטואלית. אוקיי?
מה זה אומר? זה מנחם את המחשבה, אני קורא לזה, זה רק ניחום. מנחם אותה בשביל לעזור לה לא להזדהות עם עצמה, כישות נפרדת. רק כשאני יחווה יותר את עצמי, ואני אדע שזה אני, ברור יהיה שהמחשבה זה לא אני, כי אין שניים, יש רק את עצמי כחוויה, ויש מחשבות שמופיעות. בסדר? כן. זה לא תהיה הבנה מנטלית שהמחשבה זה לא אני. זה תהיה חוויה של עצמי כאני, וכל מחשבה שמופיעה לא תהיה שם הזדהות כאילו זה אני. אז בהתחלה יותר חשוב בשביל שהתודעה תתעורר מהחלום של עצמה. כן? יש כמה רובדים של התעוררות. ואני אקח אנלוגיה פשוטה שהיא ממחישה כשאני חולם בלילה, החלום נראה לי אמיתי. כשאני מתעורר מהחלום, עדיין זה מנטלי. משהו בתודעה אצלי יודע, מבין שמה שחלמתי לא אמיתי, שום דבר מזה לא באמת קרה. כן? זה אומר, זו התעוררות ראשונה של התודעה מהחלום של עצמה. כן? עדיין אין פה חוויה ישירה של מי שאני. אין פה את ההכרה, את הידיעה העצמית שאני הנני מעבר לכל מחשבה. בסדר? כן. אז זה מאוד חשוב, מכיוון שמה ששיתפת, ראיתי את זה משחק בתוכי תקופה לא קצרה, שהמחשבה בתוכי אמרה לעצמה, אני יודע שהמחשבה זה לא אני, רק זה היה מאוד חלקי בהתעוררות באמת לעצמי. זה בגלל שלא הייתה חוויה מספיק עמוקה ורציפה של עצמי, שהיה שכנוע עצמי מנטלי, כן? שהוא תהליך שכנראה הוא אוניברסלי והוא נורמלי. רק אני מעוניין שלא תיתקע באיזה רובד שהוא מאוד שטחי, ותאמין ותחשוב שזה, שההבנה הזאת היא ההבנה האולטינטיבית. היא לא. היא רק, אני קורא לה, היא מנחמת את ה... היא כמו מוצץ, יש כל מיני מנחמים בדרך לתודעה שהיא מנסה לנחם את עצמה, להקל על עצמה בתהליך. בסדר? כן. אוקיי, אז מקווה שעניתי לגבי זה, כי זה בעצם, אתה מביא איזה משהו שהוא כמו יהלום בשביל כולנו, לראות אותו, כי יכול להיות ש... חלק מהאנשים גם יש להם את אותה הכרה שהיא חלקית, שהיא רק מנטלית, שהמחשבה זה לא אני. יותר חשוב לזהות שהאם המחשבה היא אמיתית או לא אמיתית. האם התוכן שלה באמת קיים או לחלוטין דמיוני. פה מתעוררת ההבדלה, okay? וההבדלה הזאת בעצם מאפשרת לא להישען לתוך המחשבה ולאבד לתוך חלום. לא להיצמד למחשבה כי היא נראית ומתגלה כלא אמיתית. זה יותר חשוב. אתה מדבר על כל מחשבה או מחשבה ספציפית? אני מדבר על כל מחשבה. אין מחשבה אחת שהיא אמיתית. אין אחת. כל מחשבה היא מורכבת מזיכרון, וזיכרון בעצם זה מחשבה שמתארת משהו שלא קורה עכשיו. זה אומר, האובייקט בסיטואציה לא קוראים. המחשבה מופיעה בתוך עצמך שהוא תמיד נמצא עכשיו. זה תמיד נמצא עכשיו מעבר לזמן. רק זה מתאר משהו שלא קורה, שהוא כבר נגמר. או מדמיין משהו שיהיה רק לא קורה. כן. עכשיו, החוויה הזאת של נניח, של החלל שצופה במחשבות, זה כאילו יש פה שניים. ומה, אם יש מישהו שצופה ומישהו שנצפה, אז זה שוב פעם חוזר אותו המעגל הזה. זה דואליטי, זה בעצם שניות. יש שניים. רק מה, באמת, זה שצופה,
לא צופה במחשבה. מה שקורה, המחשבה מוארת על ידי זה שצופה, וכשכמו שיקופית, כן? אז המחשבה מוארת. אז כשהיא מופיעה, האור של מי שאתה מאיר את המחשבה עורר דרך השיקופית הזאת, ואז השיקופית הזאת מקרינה. ככה היא גם מקרינה את כל העולם. נכון? כי אם אני אקח מקרן ואני אשים שיקופית, האור עובר דרך השיקופית, האור לא משתנה, הוא לא מושפע בעצם, למרות שהוא עובר דרך השיקופית, ומה שקורה, על המסך יש את השיקופית הקטנה הזאת, אפשר לראות את האברסט, נכון? כן. אותו דבר, ככה קורית הקרנה במחשבה אצלנו. האור של המודעות עובר דרך המחשבה, והמחשבה הזאת מקרינה את כל היקום. למרות שזה נראה מוקרן בחוץ, ההקרנה קורית בפנים. אז בשביל שלא יהיה בלבול, האדם הנאור בא ואומר, מה שאתה רואה בחוץ זה מקרו, ומה שבפנים זה מיקרו. רק המקרו נמצא במיקרו. כן? בעצם מה שאתה תופס כעולם, נמצא במחשבה אצלך. זה כשהתודעה נעה חזרה לתוך מי שאתה. ברגע שזה מבפנים החוצה, אתה מבין שאתה מקרין. ברגע שאתה תופס את העולם, זה אומר, יש תופס. נכון? כן. כי התנועה של התודעה היא חזרה לתוך מי שאתה. ממי שאתה והתנועה החוצה, אז יש את מי שאתה. מי שאתה, ואז יש אני שמקרין את העולם. התנועה היא שונה, זה הכל. אני שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, לא יודע מה אתה אומר על זה, שבמדיטציה אנחנו מתאהבים, או חוויה מתאהבים, לא במי שאנחנו, אלא ברפלקציה של מי שאנחנו. בהשתקפות? כן. שזה גם במדיטציה שם, זה לא מי שאנחנו באמת, אלא זה השתקפות במי שאנחנו, של מי שאנחנו. אני כמובן צריך להבין את זה, שמעתי את זה כמה פעמים. רציתי לשאול אם... דבר ראשון זה להתחיל להפנים ש... ברגע שאני מגביל את החוויה או חקירה לתוך עצמך למשהו שאני קורא מדיטציה והוא קשור למשהו פיזי, יש מגבלה. אדם הנאור שמשתף ידע מסביר שחקירה לתוך עצמך היא לא מוגבלת למצב פיזי. זה אומר חקירה לתוך עצמך קורית כל רגע ורגע כאשר מחשבה מופיעה, היא נבחנת, או קוראת הבדלה, או קוראת שאלה סביבה, או בעצם מסיבים את תשומת הלב ממנה, אם אתה חווה את עצמך. כן? אז זה לא פיזי. תרגול שהוא קשור לעצור, הוא מאוד חלקי. כי אז הוא קשור למשהו פיזי. ויש לזכור שהפיזי הוא רק תמונה מנטלית במחשבה. כל הבלבול הוא במחשבה, אז יש לנו לעבוד עם המחשבה ולא עם הפיזי. אנחנו משתמשים בפיזי רק בשביל, ככלי, בשביל להסב את תשומת הלב או לעצמי מעבר למחשבה, או בעצם לעבוד עם המחשבה עצמה. כי בעצם האשליה מותרת על ידי התודעה, לא על ידי מי שאתה. רק מה? מישהו יכול לשאול, אז מה הסיבה שאתה מכוון כל פעם חזרה לעצמך? כי לא יכולה להתחיל לקרות באמת הבדלה אם אתה לא מתחיל להכיר, אפילו אם אין לך את החוויה, בין מה שאמיתי ומה שלא אמיתי, בין מי שאתה לבין מה שאתה חושב שאתה. אם אין את היכולת הבדלה הזאת,
היא לא יכול להיות, לא יכול להיות שחרור. זה כמו רקע של תמונה, שמרגע שאתה מראים בלי הרקע, אתה לא יכול לראות מה... צריך את הרקע של מי שאתה, בשביל לזהות את ה... את ה... איך קרא לזה? אשליה? אשליה של המחשבה. זה אני לא כל כך מבין, רק אם ניקח תמונה ונשים מסגרת, רק עכשיו נוציא את התמונה ונשים את המסגרת, החלל מאחורי התמונה, המסגרת, ואחרי המסגרת, ובתוך המסגרת, בתוך המסגרת, זה אותו חלל. החלל הזה זה אתה, כן? ברגע שיש את התמונה, המיקוד על התמונה, ובגלל שהתמונה היא אובייקט, וההרגל של התודעה הוא להזדהות עם אובייקט, היא מתמקדת על האובייקט, ואז בעצם היא לא רואה, אין ראייה, אין הכרה של עצמך כחלל. כן? אני לא אכנס כרגע להשתקפות, רק אתה יכול לחוות את עצמך בלי השתקפות. וברגע שאתה חווה מחשבה, בעצם ההשתקפות של עצמך, של האור של עצמך, משתקף דרך המחשבה עצמה. כי זה השתלשלות של אור, אור משתלשל מעצמך, למחשבה, לחושים ולאובייקטים של העולם. בלי עצמך אין יקום גשמי, אין חושים. זה אומר אין גוף פיזי, וזה אומר אין מחשבות, ורק אתה לבדך קיים. אז בהתחלה התודעה בכלל לא קולטת מה זה אומר להתעורר למי שאתה, שזה המקור, שבלי זה שום דבר שאנחנו תופסים, בין אם הוא לא אמיתי או אמיתי, לא בכלל יכול להתקיים, כן? המקור הזה הוא מקור גם של ידע, לא להתבלבל. כי אנחנו יכולים לראות ששום דבר, אם נסתכל בחוץ על העלה ועל כל דבר בטבע, אנחנו בכלל לא יכולים להבין את התופעה הזאת. אי אפשר להכחיש שאין שם ידע. זה אומר, הידע הזה, מאיפה הוא derived, הופק או נלקח? מהידע של מי שאתה בעצמך, מי שאתה באמת. בהתחלה זה נראה כאילו הידע הזה, אותו חלל, אותה נוכחות, הוא כאילו אישי. לא, כי עדיין אין הכרה מלאה של מי שאתה באמת. אז זה עדיין נראה כמו, כן, זה, אפילו החוויה של השקט הזאת היא מין אישית. אני חווה אותה, יש איזה אני שיש עוד את התחושה של אני נפרד, והוא כמו מנחס את השקט גם לעצמו כאובייקט, כי זה מה שהוא יודע לעשות. כל מה שהוא יודע הוא לנחס את זה לאובייקט. אז אני לא אכנס כרגע להשתקפות, רק יש פה השתלשלות של אור. רק במדיטציה, אני מזמין אותך להתחיל להתבונן ולחקור ולהכיר את עצמך מהרגע שהעיניים נפתחות במצב ערות, עד הרגע שאתה מתעלף, ובעצם אנחנו קוראים לזה שינה או חלום. בכל רגע ורגע ביום זה לחקור ולבחון מה קורה בתוכך. תחושות, רגשות, מחשבות, ומי אתה. סבבה. עוד שאלה? יש לי, אני יושב פה כל היום, אני אתן לאנשים אחרים. אוקיי. זו פעם ראשונה שאני פה.